ברוכים הבאים לפודקאסט קונפליקט מהלב, הפודקאסט שיאפשר לכם להנגיש את נושא פרימת הקונפליקטים בפשטות והרמוניה. אני אורטל דוזלי, יוצרת וייטבל, מאמנת ומנחה לפרום קונפליקטים, והיום אני מארחת את דפנה בר-און. מרצה ועוסקת בניהול קונפליקטים באקדמיה, בארגונים ועמותות בגישה שיתופית המייצרת הקשבה ומחברת בין אנשים. דפנה דוקטורנטית באוניברסיטה הפתוחה בתוכנית הטכנולוגיה, למידה והוראה. היי דפנה. איזה התרגשות, איזה כיף. ממש, איזה כיף. אני רגע רוצה להגיד משהו על המפגש שלנו, שלעולם אנחנו לא נשכח אותו, נכון? 18 שנה? מי היה מאמין? נראה לי 18. בת כמה עמנואל? 18 וקצת, כן. אז זה כן, עמנואל הייתה בת חצי שנה, ובעצם אורטל רצתה להנחות בקורס שאני מרכזת, אז אמרתי לה, בסדר, אני רוצה לראות איך את עומדת בפני קהל, ואיך את מעבירה חומר, ואיך... אז אורטל כמו אורטל, באה מוכנה, מדוגמת, עם לוח שקנתה, לוח מחריט וכושים, ואימא שלה, ועמנואל הקטנה שינקה, וכל הרעיון בעצם, עמנואל חיכתה לאורטל, עם הסבתא, וככה זה בעצם התחיל. ככה זה התחיל. אפשר להגיד ככה, חברות מופלאה ואמיצה, בפן האישי ובפן המקצועי, ובפן ההתפתחותי, אנחנו גדלנו ביחד, צמחנו ביחד. ממש. זה היה איזה רגע כזה שלא חשבתי, פגשתי אותך ואמרתי, מי היה מאמין, כמה משמעותי תהיי בחיי, המקצועיים והאישיים. ברגעים של צחוקים ושמחה, וברגעים של ככה משבר וקושי, לא פעם. תודה שבאת לכאן היום. אני אוהבת אותך מאוד. שזה זכות גדולה מבחינתי, באמת. זה ממש, זה כיף גדול, ואני אגיד שבאמת ככה, אני חושבת שליוויתי אותך כאילו, שרק סיימת ללמוד עד האימפריה שאת עכשיו, וזה כאילו אני, כמו איזה, אני כאילו אומרת, האמא של הכלה, ממש, כאילו, אני גאה וזה, כמו, אז זהו, אז... תודה שאת פה לידי, ואני מאוד שמחה שבאת, והיום אנחנו נדבר, כמו שאנחנו אוהבות לדבר על קונפליקטים. אז נתחיל ככה בשאלה, דפנה וקונפליקטים. מה הדבר הראשון שעולה לך בראש? וואי, אז עולה לי עולם ומלואו, כי זה כאילו באמת הקונפליקטים זה פוגש אותי בהמון המון עולמות. זאת אומרת, זה פוגש אותי בעולם האישי, ואני מסתכלת על עצמי כבן אדם, בתור ילדה, שהיום אומרים לי קונפליקטים, כאילו הם היו אומרים לי, הייתי צריכה להסתכל במכונת הזמן, ולהחזיר את עצמי ולהגיד, מה פתאום? הילדה שהכי לא רבה בעולם, הכי מוותרת, הכי לא בכמה, נמנעת מקונפליקטים, לא יודעת, כאילו מה זה. והיום זה מה שאני עושה, זאת אומרת, זה מה שאני עושה בחיים המקצועיים שלי, בחיים האקדמיים שלי, אני כל היום בזה. ומייעצת, וגם בחיים האישיים שלי, זאת אומרת, אני באמת פוגשת הרבה קונפליקטים, לא יודעת אם יותר מאנשים אחרים, או פחות, אבל זה, אז אני כל הזמן שם. אז זה העולם שלי. אז אולי רגע בוא נגדיר רגע בכלל מה זה קונפליקט, שככה תמיד אנחנו מניחות שכולם יודעים מה זה קונפליקט, אבל זה לא ממש ככה, והרבה פעמים יש כל מיני דעות. אז קונפליקט הוא איזשהו מצב שיש אי הסכמה בין אדם אחד או יותר, שהם בעצם לא מסכימים או מתחרים, אז אנחנו קוראות לזה בשפה המקצועית משאב מוגבל, שהוא בעצם איזשהו משהו שאנחנו לא מסכימות עליו. הוא יכול להיות המון דברים, נכון? הוא יכול להיות טריטוריה. כן, אז באמת הספרות, או יש המון הגדרות לקונפליקט בספרות המקצועית, ויש גם הרבה דיסציפלינות, חשוב להגיד שיש הרבה דיסציפלינות שחוקרות את הקונפליקט, כלומר, הנושא הזה של חוסר הסכמה, אני יכולה להגיד שזה משהו שאם אנחנו מסתכלים, אפילו בתנ"ך, בסדר? משחר ההיסטוריה האנושית, אנחנו רואים שיש אי הסכמה, אני אגיד גם בטבע יש אי הסכמה, בסדר? האי הסכמה סביב המשאבים, זה כאילו בילדין בהוויה. לא רק האנושית, בהוויה הקיומית. ויש הרבה דיסציפלינות, ואחת ההגדרות בעצם באה ואומרת שיש לנו פה איזשהו חוסר הסכמה על חלוקה של משאבים.
כן. עכשיו, יש כל מיני הגדרות שונות, האם המשאבים האלה באמת מוגבלים, כלומר שבאמת באמת אנחנו במצוקה וצריך ככה זה, או שזה בראש שלנו, אולי המשאבים הם לא, ורק אני רואה את זה, יש כל מיני דעות, אבל הבסיס של קונפליקט בעצם זה איזשהו חוסר הסכמה, אבל זה לא סתם חוסר הסכמה, אלא זה חוסר הסכמה עם תלות מסוימת. כי אם לא הייתי תלויה בצד האחר, אז מה אכפת לי? שלא יסכים. אבל יש לי איזושהי תלות פה, נכון. אוקיי? וזה אני חושבת מה לא סתם אני אוהבת את המושג שאת אומרת לפרום, כי יש פה איזושהי תסבוכת שאנחנו חייבים לנצח, כי אחרת זה לא, כי אם לא הייתי צריכה את זה, אז אני לא מסכימה מאנשים בסין על הרבה דברים, אבל אין לי שום קשר איתם, ברמה נכון. כזאת. אוקיי? נכון. וזה משהו שאנחנו צריכים ככה מאוד מאוד לחדד, כי עם כל זה שאנחנו בקונפליקט, ואנחנו אולי עולות האמוציות, ואנחנו לא סובלים את הצד האחר, סובלות את הצד האחר, אבל יש פה איזשהו קשר שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. נכון. בסדר? יש פה גם אם איזה אין... דינמיקה שאנחנו נכון. חייבים, גם אם אני בחוסר הסכמה, וגם אם אני לא סובלת אותו, וגם אם אני לא מאמינה במה, ואפשר לקחת את זה לכל הרבדים, בסדר? לרובד הפוליטי, ולרובד החברתי, ולרובד האישי, ולרובד המקצועי, בכלל, כל תחרות, בעצם זה יש לי איזושהי דינמיקה עם הצד האחר, אם זה אני תלויה בו, אם אני צריכה לחיות איתו, אז זה מחייב התנהלות אחרת. נכון. ובעצם זה המשאב... בעיניי. נכון, נכון מאוד. והמשאב המוגבל הוא יכול להיות משהו שקשור למשהו מאוד מוחשי, כמו נגיד טריטוריה, והוא יכול להיות גם למשהו שבכלל הוא קשור למשהו שהוא טנצ'בל, שאפשר לגעת בו, כמו שליטה, כמו זמן, שאי אפשר, נכון? ולכן... כן, אפילו הסכמה על רעיון. בדיוק. זה משאב מוגבל, כי בעצם זה שאני חושבת שהדרך שלי יותר טובה, זה בעצם אומר שהדבר הזה הוא לא בחלוקה. נכון. וזה נורא קשה לגעת בזה, כי לפעמים אתה אומר, אבל, אוקיי, מה זאת אומרת? וככל שאני חושבת שהמשאב הוא יותר מופשט, ככל שאי הסכמה הוא על דבר יותר מופשט, כך זה נראה לנו יותר טבעי הדרך שלנו, קשה לנו לראות את המציאות האחרת. נכון. מאוד קל לי לראות שיש משרה שהיא צריכה או לי או לך, מאוד קל לי לראות את זה. אבל הרבה יותר קשה לי להבין שאותה סוגיה, סביב חוק הגיוס אפילו, או סביב איזה, אנשים לא מחזיקים, זאת אומרת, שזה משהו מוגבל, כי זה נראה שהדרך שלי הכי טבעית. נכון, שזה המילה, נכון, והמילה, שימוש במילה במוגבל, שלפעמים תקציב, מה, זה מוגבל? לא, זו שאלה מה אנחנו עושים איתו. עכשיו, את נגעת פה בנקודה מאוד חשובה, שחשוב לי שהמאזינות והמאזינים יבינו אותה. יש כמה סוגים של קונפליקטים. כשאנחנו מדברות לרוב, אנחנו מדברות על קונפליקטים שהם, קונפליקטים שאפשר להגדיר את המשאב המוגבל, את הדבר שיש עליו אי הסכמה. בקונפליקטים, לדוגמה, קונפליקטים אידיאולוגיים, שם, זה לא שאי אפשר לפתור אותם, הם קונפליקטים שהנרטיב הוא, אני רוצה שאת תאמיני בנרטיב שלי, ואני רוצה שאת תאמיני בנרטיב שלה, אני רוצה שאת תאמיני בשלי, ואת רוצה שאני אאמין בשלך. ואז זה יותר מורכב, כי קונפליקטים שמדובר על קונפליקטים אידיאולוגיים, על דעות ואמונות, הם יותר מורכבים. אז זה לא שהם לא פתירים. אבל אני חושבת שגם שם, המורכבות היא לא להגדיר את המשאב המוגבל. המורכבות היא בתפיסה שזה הכל או כלום. אני רוצה שאתה תתפוס את הצד שלי, ואתה רוצה שאתה תתפוס את הצד שלך. זה לא, אנחנו בפעמים יודעים מה המשאב המוגבל, אבל המוגבלות היא פה בזה שזה הכל או לא כלום. שאין פה גמישות. נכון. ולכן זה הרבה יותר קשה. נכון. וזה משהו גם הרבה פעמים אמונה היא משהו מאוד מוחלט. זאת אומרת, זה אני לא חצי מאמין. נכון? והיופי, בדיוק, והיופי זה איך אפשר לנהל קונפליקטים גם כשיש לנו אמונות שונות, מגדרים שונים, תרבויות שונות, ואנחנו רוצים לזקק בעצם מהו הטריגר שעליו אנחנו לא מסכימות. אז זה הגדרה של מה שנקרא קונפליקטים, והיא חשובה, כי הרבה פעמים לא כל כך ברור על מה זה בכלל קונפליקט. אז קונפליקטים יש לנו עם כולם. מהרגע שאנחנו פותחות את העיניים, יש לנו עם הילדים שלנו, עם השכנים, עם הקולגות, עם המנהלים, עם עצמנו, קודם כל, אני חושבת. עם עצמנו. והרבה פעמים קונפליקטים עם עצמנו, משליכים קונפליקטים אחרים, כי אם אני הרבה פעמים שלמה עם עצמי, אז
והצד האחר רואה שאני שלמה, אז זה לא קונפליקט. בול. וכשעשיתי את הפיילוט הראשון ל-White Table, לשולחן הלבן, אז שאלו אותי כל הזמן, תגידי, בין מי למי הקונפליקטים שאת מכוונת, שאת רוצה שנגיב על השאלות שאת שואלת אותנו? אז השאלה הייתה, ברור, ביני לבין עוד אדם, זו הייתה השאלה האינטואיטיבית שלי הראשונית. ואז גיליתי שכל מה שאנחנו מדברות על קונפליקטים, ומה שנדבר היום ובכלל, הוא קשור קודם כל הרבה פעמים קונפליקט שאני כנראה משהו לא יושב אצלי כראוי, אז במפגש שלי איתך הוא כמו התנגשות חזיתית. ולכן כדאי הרבה פעמים שקודם כל נדבר עם עצמנו, עם הקונפליקטים שיש בין החלקים נכון, מה שבתוכנו. אני רוצה? למה זה חשוב לי? כי יכולת לתת נכון, שאני אומרת, רגע, אולי זה סתם התעקשות, זה סתם אגו, אולי זה לא ממש כזה חשוב לי. אז זה... נכון. תודה. מה הקושי הכי גדול שלך כשאת באופן אישי נמצאת בקונפליקט? אני חושבת שמאוד מאוד קשה לי עם תפיסות של מאבק. זאת אומרת, אני חושבת שמאוד מאוד קשה לי שאנשים לא מפרידים בין לא יכולים לראות שמדובר בקונפליקט, וכאילו אני קוראת לזה שופכים את התינוק עם המים. כלומר, לא מפרידים את הבעיה מהאנשים, שזה נהיה כאילו תקיפה באופן אישי, ולא מוכנים להקשיב, וכאילו הקונפליקט צובע את הכל. כי צריך לזכור תמיד שקונפליקט זה חוסר הסכמה על משהו מסוים, אבל יכול להיות שבדברים אחרים, ויכול להיות שגם אפשר להחליט שלא מסכימים, שזה בסדר, אבל הקושי שזה צובע הכל. וזה בעיניי גם, אני חושבת שמתכון בכלל להסלמה בהכל, בכלל כן, אבל אפילו ברמה האישית, לפעמים שיש לנו קונפליקט עם עצמנו, וזה צובע את שאר הדברים. לא, צריך לזכור זה נקודה, והיא יכולה להיות נקודה שהיא לא בהלימה, שהיא מתנגשת לי, שהיא לא מסתדרת, אבל זה נקודה. נכון. וזה עבודה, אני חושבת שזה עבודה עצמית, רוחנית, כל אחד איך שיקח את זה, אבל נכון, זה... ואנחנו הרבה פעמים מדברות בקורס אצלנו, שאנחנו מלמדות דינמיקה של משא ומתן מתיאוריה ליישום באוניברסיטה, ובמסגרות אחרות, בכל מיני דרכים אחרות שאנחנו עושות את זה, אנחנו מדברות על שני מושגים מאוד חשובים, שאחד זה יעדים והשני זה אינטרסים. ובעבודה שאני עובדת עם אנשים, גם בארגונים, זה מטורף כמאמנת אישית, כשאני שואלת אותם מה ההבחנה, אין תשובה. יעדים נורא קל להם להגיד, זו תוצאה שאני צריכה להשיג, או רוצה להשיג, ואינטרסים מתחילים, זה קונוטציה שלילית תמיד, זה לא בא להם טוב, כשבעצם אני אגיד רגע משהו על המושגים ותרגישי חופשי להוסיף מה שאת רוצה, מאוד חשוב כבני אדם שאנחנו מסתובבים בעולם, שנדע מה היעדים שלנו. המקצועיים, האישיים, שיעד הוא דוגמה, אני רוצה שיהיה לי דוקטורט. זה יעד. יעד זה לאן אני רוצה להגיע, למה אני מכוון. בדיוק. ומתי? ותמיד חשוב מתי זה הולך לקרות, זאת אומרת, יש לו איזה שאפשר למדוד אותו. אני חושבת שלא חובה, אבל ככל שהיעד, וזה הספרות אומרת, כל הספרות שעוסקת במוטיבציה, כל התיאוריות של מוטיבציה בעצם באות ואומרות, ככל שהיעד יותר מדויק, יותר מדיד, כך בעצם יותר קל לנו להשיג אותו. נכון. זה המון המון היום, כאילו ששואלים בעצם מה הופך תיאוריות מוטיבציה למשהו שהוא באמת מנבא מוטיבציה, זה בדיוק זה כמה היעדים שלי ברי השגה. בסדר, אם אני אומרת שאני רוצה, היעד שלי להרוויח $1,000,000, זה יעד, אבל זה יעד שהוא לא בר השגה. נכון, אני צריכה שהוא יהיה ריאלי, אני צריכה שהוא יהיה, לא אפילו ריאלי, שהוא יהיה קשור למציאות, זה לא משהו שאני לא יכול לקרות. נכון, נכון, שזה יהיה בטווח המסוגלות העצמית שלי, היעד צריך להיות כזה שאני יכולה למדוד אותו, שאני יכולה להגדיר אותו. הרבה פעמים ההגדרה שלנו יעדים, ויש הרבה תיאוריות סוציולוגיות שמדברות איך אני מציבה יעדים, אז הרבה פעמים אני עושה תיאוריית הדמיון, אנשים שדומים לי. זאת אומרת, יש כל מיני דברים שאנחנו יכולים לדבר, יש עולם שלם, ספרות שלמה שעוסקת ביעדים, אבל בעיקרון יעד זה לאן אני רוצה להגיע. והאינטרס זה כאילו מה הסיבה, מה הדלק שמזין את זה. ולפעמים זה מאוד מעניין שכביכול הרבה פעמים החיים שלנו מסתבכים שאנחנו מתמקדים רק ביעדים. כי אם היעד שלי, אני רוצה, אין דוגמה, נניח אדם שאומר, אני רוצה להיות רופא. איך זה היעד שלי?
ואם אנחנו שואלים, ואין לו את הפסיכומטרי, ואין לו השכלה, ואין לו, ואולי הוא בשלב כזה בחיים, שהוא לא יכול עכשיו להתחיל להרשות לעצמו ללמוד רפואה כל כך הרבה שנים, והתמחות, ותת התמחות, אוקיי? ואם נשאל אותו רגע, למה אתה רוצה להיות רופא? כן, אני רוצה לעזור לאנשים, כן, אני רוצה לעזור לאנשים בצמתים. אז יכול להיות שיש דרך אחרת להשיג את מה שאתה רוצה, ולא להיות רופא. אז אולי אתה תהיה, אולי תהיה פרמדיק. חובש, כן. אולי תהיה, כן, אולי אתה תהיה מתנדב בער"ן, אולי אתה, כלומר, אנחנו רואים בעצם שצריך, השורש שלנו, זה למה זה? למה זה חשוב לנו? למה זה מניע אותי? בדיוק. וההבנה של זה היא הבנה מאוד חשובה, כי אז הרבה יותר קל לנו להגיע, באמת, באמת, אני כאילו, אני באמת אומרת, להיות מסופקים, באמת להיות במקום שאנחנו רוצים. בדיוק. והרבה פעמים רואים שאנשים שמגיעים למקצוע מסוים, או מגיעים לזה, אבל הם לא, כי הם הגיעו ליעד, אבל הם לא מימשו את האינטרס. נכון. כלומר, חייב להיות קשר בין התוצאה שאנחנו רוצים להגיע אליה, למה מניע אותנו, שאם אנחנו נדבר על זה, זה ממש ההיבט הערכי של העניין. אם אני יודעת מה הערכים שלי, מה הקור שלי, הרבה יותר קל לי להשיג. עכשיו, אני רוצה להגיד רגע משהו, כי הרבה פעמים זה מתפרש כאילו אנחנו רוצות להניח את היעדים בזכות הערכים. ממש לא. אם אני יודעת שאני רוצה להוציא דוקטורט, אז שיהיה לי דוקטורט, ואני שואלת את עצמי, בשביל מה אני עושה את זה? סיפוק והגשמה והמוניטין שלי, יותר קל לי לפעול למען זה. לא בהכרח שאני מוותרת על, טוב, את יכולה להיות מסופקת ולהגשים את עצמך גם, את עושה את זה, אז למה את צריכה את זה? אם אני יודעת להסביר לעצמי את זה, הרבה יותר קל לי להשיג את זה. וזה ממש נקודות חשובות, ואני מזמינה את כל מי שאי פעם רגע מתהלך בעולם הזה, בלי זה, לשבת ולחשוב מהם היעדים לחצי שנה הקרובה. בשביל מה אני עושה את מה שאני עושה. בסדר? אמר לי איזה לקוח שבוע שעבר, שאלתי אותו, הוא היה לקוח לא מהארץ, סרבי, ושאלתי אותו, תגיד, הוא בדרגה גבוהה בארגון שלו, שאלתי אותו, תגיד, בעוד 5 שנים, מה אתה רוצה להיות? והתגובה שלו הייתה, אני שונא את השאלה הזאת. מי אתה רוצה להיות? אז שאלתי אותו, מה בשאלה כל כך, כאילו, נתן לו תחושה כזאת של אי נוחות. הוא אמר, איך אני יכול לדמיין מה אני אהיה בעוד 5 שנים? ואז ישבנו בשיחה, וכל מה שדיברנו זה רגע, מי אתה תהיה, כי איך אתה יכול לנהל עובדים, ולדבר על ההתפתחות שלהם ועל עצמך, כשאתה בעצמך לא מתעסק בזה, כי לא נעים לך עם השאלה. אז זו ככה נקודה חשובה. אני מאוד מאוד מתחברת לזה, אני רואה את זה בכובע אחר שלי כיועצת, שבאמת סטודנטים לפעמים באים והם עושים, ובעצם הם ממש איבדו את החיבור. כן. ואפשר לראות את זה גם הרבה פעמים מתעניינים, שבאים וההורה, ולמה אתה רוצה להיות רואה חשבון? מסתבר שהוא לא רוצה, זה אימא דוחפת. כן. והרבה פעמים זה ככה, ואנחנו רואים את זה. מעניין. אז אני אגיד שבאמת אנחנו לפעמים בחיים צריכים לעשות דברים שאנחנו לא מחוברים אליהם, בסדר? זה לא שזה הכל ורוד, ועכשיו אני הכל בא לי ואני מגשימה את עצמי, לא, אבל כשאני יודעת מה מניע, אז זה יותר קל. כן. ברנה בראון, שמעתי אותה באחד מהפודקאסטים שלה, שהיא חוקרת את הנושא של vulnerability, שאותי הוא מרתק בנושא של עניין קונפליקטים, פגיעות בעברית, והיא אומרת שאנשים צריכים לדעת את שני הערכים שלהם בלבד, אבל אנשים אומרים לה, אבל או שאני לא יודע בכלל, או שאני, תן לי 5, תן לי 15, אוקיי, תן 15, תן 5, בסוף תגיע ל2, שבנעים אותך בעולם, בכל התחומים, וזה תרגיל מעניין לעשות. תודה על הקושי שסיפרת. בכל זאת, מה את כבר יודעת, שאת יודעת לפרום בצורה טובה, כשאת כבר בקונפליקט? אני חושבת שאני יודעת בצורה טובה לעשות את שיקופים, אבל אני אסביר רגע מה זה שיקוף. מצוין. הרבה פעמים אנחנו נמצאים בדינמיקה, נמצאים בשיח, בסיטואציה, ואנחנו בעצם כאילו מקשיבים לצד האחר. עכשיו אני אומרת כאילו, כי אנחנו לא באמת מקשיבים. הראש שלנו באיך אני אענה לו, ומה אני אבשל בצהריים, ואיך אני אעשה, וזה קורה לכולנו. וזה בעיה.
כי בעצם זה אומר שאני לא באמת יכולה, אני לא באמת יכולה לנהל את הקונפליקט אם אני לא מבינה את הצד אחר, אני לא ממש מקשיבה לו. וכדי לעשות את זה, בעצם לשקף, זה להגיד מה הוא אומר, במילים שלו, ממש לחזור על הדברים. וכביכול זה נראה תרגיל מאוד מכני, נכון? את אמרת לי עכשיו זה ואני אגיד כמו, אבל הרבה פעמים אני מוצאת ואני רואה את זה, שאנשים שנמצאים בקונפליקט, הם לא יכולים לחזור אחרי מה שהצד השני אומר, כי הם פשוט לא שמעו את זה, הם שמעו כי הם את מה עסוקים שהם רוצים בעצמם. לשמוע. כן. א', הם עסוקים בעצמם, וב', זה, תחשבי שאני אומרת, רגע, הצד השני אומר שאני לא מקשיבה לו, שאני לא טובה בזה, קשה להוציא את זה תמיד, כן. ואני גיליתי שזה משהו שאני מצליחה לעשות את זה. אולי זה גם עבודה של תרגול, וזה גם, זה כאילו לנקות את ההיבט השיפוטי, ולחזור על הדברים. אתה אומר שאני לא מאפשרת לך כך וכך, וזה להגיד על עצמי דברים, איך הצד האחר רואה אותי. וזה לא פשוט, זה, נכון. בסדר? אבל זה הבסיס. כי בעצם זה ממש ממש להבין איך הצד השני רואה את הדברים, איזה משקפיים הוא מרכיב, וזה, אני חושבת שזה בסיס שמפה אפשר להתחיל לעבוד. כי אם אין את זה, אני מפספסת. אני מדברת את עצמי. נכון. את בעצם שומעת עוד מעצמך, את יודעת שזה, יש 3 רמות של הקשבה פעילה, הרמה הראשונה זה, סטיבן קובי אמר את זה, הרמה הראשונה זה אוטוביוגרפית, שאני בעצם מקשיבה לך, אבל אני מתעסקת בעצמי, אם זה נכון או לא נכון, צודק או לא צודק, מתאים או לא מתאים. הרמה השנייה היא בדיוק הרמה שאת מדברת עליה, מאוד חשוב לזכור שהרבה פעמים, טכנית זה הכי קל כמו שאמרת, בפועל לאנשים ממש קשה לעשות אותם. עכשיו תדעי, שאני גיליתי שהקונפליקטים נפתרים בדרך כלל בשלב הזה. למה? כי אני נותנת ולידציה רגע למה שאת אומרת. זה לא אומר שאני מסכימה איתך, בגלל זה קשה לאנשים לעשות את זה הרבה פעמים. אבל זה שאני חוזרת, נותן לך הזדמנות, או קודם כל לתקן, אולי לא הבנתי נכון, ואולי להוסיף עוד מידע. ובעיקר זה אומר לך, אני פה איתך. לנו, לבני האנוש, מאוד קשה, וזה בכל התרבויות, במיוחד אצל הישראלים, אבל גם בתרבויות אחרות, מאוד קשה לנו לעשות את זה. כשעשיתי את זה, מאוד קל לי לעבור לשלב האמפתיה. זו נקראת הקשבה דרך כלל מדויקת. והקשבה השלישית היא הקשבה האמפתית, שבה אני כבר נכנסת לנעליים שלך ומזהה מה חשוב לך. וזו טכניקה מאוד מאוד מעניינת, אני מאוד אוהבת לתרגל אותה. אז בזה הטובה, וזה עובד לך טוב השיקוף, מצוין. אבל שוב, זה עניין של, אני חושבת שזה לא, אני קוראת לזה שריר. כן. כי זה לא בהכרח זה בטבעי, וגם השפה שלנו והשיח שלנו, הוא לא מכוון אותנו לזה. אנחנו לא עושים שיקופים ביום יום, ובצורת התקשורת שאנחנו לא עושים, ולכן באמת זה משהו שאנחנו לא מאומנים בו. כן. אבל אני חושבת אפשר לתרגל את זה. אפשר לתרגל את זה, אני חושבת שזה, בהתחלה זה נראה נורא מוזר. אתה אומר זה נראה כזה נורא מלאכותי ונורא כזה. נכון. אבל זה עוזר. שני דברים חשובים שכשאנחנו עושים את זה, שעוזרים, תומכים בנו, אחד זה אותנטיות, זאת אומרת, אם לא בא לי להקשיב לך, אני עייפה ואין לי סבלנות ואני יכולה לבחור, עדיף שלא, להתחיל לשוחח. הדבר השני, סקרנות לסיפור שלך, כי אם אני סקרנית למה שאת אומרת, אז אין לי בעיה לשים רגע את האגו שלי בצד, ורגע להיות פנויה להקשיב לך. אני קוראת לזה לראות אנשים. כן. לראות אנשים, כי זה לא רק, אלא זה באמת לראות את הבן אדם, מה מניע אותו, מה חשוב לו, ממה הוא נפגע, מה כואב לו, מה, זה, את האנשים. וכן. את יכולה לשתף בהצלחה אחת ברורה, שניהלת איזשהו קונפליקט מסוים, איזשהו קונפליקט שבא לך לשתף, שבו את אומרת, הייתה שם איזשהו משהו מאוד מאוד ברור שאני עשיתי, שהביא להצלחה של הניהול של הקונפליקט. אני חושבת שכן, אני חושבת שזה היה קונפליקט סביב מסגרת חינוכית לבן שלי, שאני חשבתי זאת אומרת, אפילו זה לא חשבתי, זה האמנתי. יש לי איזושהי דרך ברורה שככה אני חשבתי שזו המסגרת שנכונה לו, שזו המסגרת שצריך, והדרך שלי בעצם אמרה
שבמסגרת החינוכית אני מעדיפה מסגרת שתיתן מענה רגשי, ואחר כך מענה לימודי. ו... והסביבה, ולצורך העניין הצוות החינוכי, חשב אחרת. הצוות החינוכי אמר, את בעצם עושה עוול לילד, כי את משאירה אותו במקום שהפערים הלימודיים מאוד מאוד גדלים. ואני חושבת שבהתחלה, אני זוכרת מה שהשתלט זה הכעס. כאילו מין מאבקי כוחות, זה הילד שלי, ואני אחליט עליו. ואחר כך אני חושבת שאני הבנתי שהמנהלת היא לא מחזיקה בדעות כמו שלי. יש לה אבל היא פועלת באמת מתוך רצון טוב. זאת אומרת, היא חשבה שזה מה שנכון לבן שלי. וככה היא ראתה את זה, הניסיון המקצועי שלה, ובאמת מנהלת מאוד, מאוד ותיקה, ועם שנות ותק, ועם רקורד מאוד, כן, מאוד מאוד מוצלח במשרד החינוך. היא חשבה שזה הדרך הנכונה שתביא אותו. ואני חושבת ברגע השינוי הזה, ברגע שאני הבנתי שהיא לא, היא באמת פועלת מטוב, רק אני חושבת אחרת. אני גם יכולתי לבוא בוועדות, ולבוא ולהגיד את זה בפני הגורמי המקבלי ההחלטות, ולהגיד, אני מבינה, זו העמדה שלי, אני מבינה. אני חושבת שברגע שאמרתי את זה, כי הנה, יש פה שתי תפיסות עולם, זו התפיסה שלה. לא באתי, אני לא נלחמתי נגדה, כי הרבה פעמים זה הולך, הרבה פעמים במצבים כאלה, של סביב בחירת מסגרת חינוכית, אז זה הולך תמיד ההורה נגד המנהל, או נגד המערכת. ואני לא באתי לזה, ואני אמרתי, אני מבינה את המערכת, אני מבינה את זה, זו התפיסה שלי, וזהו, ואני חושבת שברגע שזה... הצגת בעצם שתי תפיסות, ואיך בכל זאת פתרתם את זה? זאת אומרת, מה בסוף... בסופו של דבר, את יודעת, אני חושבת שפה החוק גם הולך קצת לטובתי, כי בסופו של דבר זה ההורה קובע, אבל כשאני באתי והראיתי למערכת, אני לא לוחמת נגדכם, אני מבינה את זה, ואני מבינה, ואני גם מאוד מעריכה, אמרתי לה, אני מעריכה אותך על בסיס אישי קודם כל, כי אני לא מסכימה איתך, וזה בסדר שאת לא מסכימה, את מוכנה לבוא, לנסוע לוועדות בעיר אחרת, לפנות הזמן, את לא שולחת לו את הסגנית, ולא, את באה להגיד, אני מעריכה את זה, ואני מעריכה את הדרך המקצועית שלך, אני רק חושבת, אוקיי, ואני חושבת שהמערכת הבינה שאני לא נלחמת, אין פה מאבקי כוח בכלל לא, אלא זו הדרך שאני מאמינה בה, כן. עשית פה שני דברים, אחד גם ראית את האחר, כמו שאמרת, זאת אומרת, הבנת שיש, מותר לשתי דעות להיות תחת אותו קורת גג אחת, ועכשיו נראה איך נפתור אותם, ועשית עוד משהו שאני לא יודעת אם שמת לב לזה, זה הוקרת אותה. הוקרת אותה על הכוונה שלה, ועל כל העשייה שלה, ועל זה שהיא נמצאת, ואני חושבת שזה חלק מאוד מאוד חשוב. בסוף אני יכולה לא להסכים איתך כמעט על כלום, זה שאני מציינת את זה בפניך, שאני רואה את המאמץ, והוא מאוד אותנטי, זאת אומרת, אל תגידי את זה בשביל להחמיא, לעשות cheerleader. לא, אני באמת, אני חושבת שחינוכית אנחנו נמצאות במקומות שונים, בתפיסות שלנו, אבל עדיין היא מסורה לדרך שלה, והיא מאמינה, והיא עושה, וזה בסדר, היא לא חייבת לחשוב כמוני, העניין הוא שבאמת, לילד שלי אני מחליטה, אולי בסיטואציות אחרות, אבל את הצלחת לרתום אותה דרך זה, ואז התקבלה החלטה שהתקבלה. אני לא יודעת אם לרתום אותה, אבל אני חושבת שאני הצלחתי לשכנע בוועדות, אלה שמקבלי החלטות, שאני לא עושה את זה לנגוח, זו הדרך שלי שאני באמת מאמינה בה. ואני מוכנה לשלם גם את המחירים, זאת אומרת, אני יודעת שבסופו של דבר, אולי הילד שלי יהיה במקום לימודי אחר, אם הוא היה במסגרת אחרת. ומבחינתי זה בסדר. וכן, תודה. עכשיו אני אשאל שאלה קצת מאתגרת, ותרגישי חופשי מאיפה את בא לך להשיב לה. אם את יכולה לשתף בקונפליקט שאת תוהה עד היום, כאילו, אם התנהלת בתוכו באופן כזה שאת תוהה עד היום על איך התנהלת בו. זה היה נכון מה שעשית. כן, אז יש לי קונפליקטים בחיים האישיים, שבאמת אני פחות אשתף בפרטים, כי יש ילדים ויש סביבה ויש ככה שזה, אבל אני חושבת
אני כן הצלחתי לראות את העמדות השונות שלנו, והצלחתי גם להבין את האינטרסים השונים של המעורבים, אבל אני תוהה אם לא הייתי צריכה פחות ללכת זאת אומרת, פחות ללכת על פשרה במובן הזה של אולי הייתי צריכה להיות יותר, פחות שיתופי ויותר ללכת בדרך שלי. וזו שאלה, וזה מסוג הדברים שאתה, אף פעם אני לא יודעת אם הדרך שבחרתי לנהל היא הייתה מיטבית. יכול להיות שבדרך אחרת הייתי יכולה להשיג, מה זה להשיג? הייתי יכולה לתת יותר מענה לאינטרסים שלי. זאת אומרת, הרבה פעמים בטבעי שלך זה להיות לשתף, ואת אומרת, לא בטוח שהשיתופיות פה קידמה נתנה מענה לאינטרסים האישיים שלי. היא נתנה מענה, אבל עדיין יש חלק בי שאומר, זה לא פייר. זה לא, יש פה משהו שהוא לא מרגיש לי הכי נכון. שזה אולי תחושת צדק, אבל זה מסוג הדברים שאנחנו אף פעם לא יודעים, וצריך לזכור שבניהול של קונפליקטים, לא תמיד מצליחים, אני אוהבת את הביטוי לנהל קונפליקט ולא לפתור אותו. אני לא תמיד מצליחה לפתור את זה. זאת אומרת, אני ניהלתי אותו בצורה שהיא הכי טובה שאפשר, בסיטואציה הנתונה, אבל אני לא חושבת שפתרתי אותו. מבחינתי זה לא נפתר. יש שם משהו שעוד לא נפתר, ויכול להיות שיפתר, ויכול להיות שלא. מעניין. נקודה מעניינת שאנשים חושבים שקונפליקטים חייבים להיפטר, אבל יש עוד בדרך עוד כל מיני דרכים שאפשר כאילו עד להגיע לפתרון. לא, ממש לא, אני ניהלתי אותו, זאת אומרת, בקטע הזה, מה זה אומר ניהלתי אותו? שאני יכולה לחיות בתוכו. שני הצדדים יכולים לחיות בתוכו. להגיד שזה נפתר, להגיד שהמניע בא על זה, להגיד שאני אומרת, רגע, הדברים שחשובים לי, הצלחתי להשיג אותם? לא. הצלחתי חלק מהדברים, חלק לא. וזה צריך לזכור תמיד. שלא תמיד, כן, לא תמיד אנחנו יכולים להשיג הכל לכל הצדדים. נכון, וצריך לתעדף. בדיוק. הרבה פעמים לתעדף. אנחנו חושבות כבר אותו דבר, 18 שנה. אנחנו כבר זה... בדיוק. ויש חשיבות מאוד גדולה לתעדוף, ויכול להיות שאני לא אקבל את כל הדברים, לפעמים לא את הראשונים ולא את באמצע, אלא דווקא את האחרונים, אין מה לעשות, לפעמים יש משהו יותר גדול ואחר שבשבילו אנחנו פועלים, וגם מה שהיה פעם לא בהכרח לא יכול להשתנות בעתיד, זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור שיש פה דינמיקה, איזושהי תנועה בתוך הקונפליקט, שגם היא יכולה להשתנות ולקבל זוויות אחרות בהמשך. נכון, והתנועה אני חושבת שהיא קודם כל בתוכנו, כי יכול להיות שדברים שהיו חשובים לי לפני איקס שנים, היום הם כבר לא חשובים, וזה בסדר, כי אנחנו זזים, אנחנו גדלים, העולם זז. אוקיי. לכן אני מאוד מאוד אוהבת את ההגדרה שזה נקרא כאילו דינמיקה של קונפליקט. כן. כי זה לא, הרבה פעם קונפליקט, זה משאיר את זה כמשהו מקובע, אבל זה לא מקובע. זה לא מקובע. זה לא מקובע. כי גם אנחנו משתנות, הסביבה משתנה, האדם האחר משתנה, הצד השני משתנה. תודה על השיתוף. כל הנסיבות משתנות, וזה ככה. איזה נגיד ידיעה, או איזה כמו מתנה, היית רוצה לתת למקשיבות ולמקשיבים שלנו, מהניסיון שלך הקונפליקטים, יכולת לזקק את זה באיזשהו ככה משפט אחד, או איזשהו משהו שאת יכולה לחלוק? וואי, יש לי המון, אני כאילו... מה שעולה. אז אני... קודם כל, אני חושבת שהדבר הראשון בקונפליקטים, זה הרבה פעמים מה שעולה אצלנו, זה האוטומט. מה זאת אומרת האוטומט? יש אנשים שהאוטומט שלהם זה כסח. בסדר? יש לי חברה מאוד טובה שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, אבל היא בקונפליקט, היא ישר, זה כמו להצית משהו. היא תצא ב-200 קמ"ש, וזה, רגע. ויש כאלה שזה אולי ככה ידחו את זה, בסדר? כן, גם מהאנשים הקרובים לי, הם לא, זה פצצה מתקתקת, לא לגעת. ויש כאלה, אז אני קודם כל, אני חושבת שהדבר הראשון, זה רגע, לשים לב לאוטומט הזה, לשים לב לדפוס הזה, שהרבה פעמים יוצא, כי זה, לפעמים, אני מניחה, שהרבה פעמים אנשים בוחרים בהתנהגות שמשרתת אותם
לאורך זמן, או הסתמרותית, עבדה להם הרבה פעמים. אז זה נכון, וזה בסדר, אבל אני חושבת שכדאי להכיר עוד כל מיני דרכים להתנהל בתוך קונפליקט. וזה אני חושבת שאם אני צריכה להגיד, הדבר הראשון, עוד לפני שיקופים והקשבות וטכניקות לפרום, קודם כל, רגע, להגיד, נכון, אני עכשיו, מישהו תפס לי את החנייה, בסדר? אז אני אומרת, רגע, הדרך הראשונה שאנחנו מגיבים, זה האוטומט שלנו. אני אומרת, בסדר, הגבנו ככה, אבל בוא נראה רגע, בסיטואציה הזאת, יש עוד דרכים להגיב? אולי לא נכון, יש עוד דרכים. מה נכון, מה לא נכון? מתי נגיב? אז זה מה שמבדיל בינינו לבין, אנחנו גם חיות, אבל בינינו לבין חיה, נגיד, שהאינסטינקטיביות, אנחנו יכולים לנהל אותה. זה לא, אנחנו, כדי לשרוד, אנחנו לא צריכים לאכול מישהו אחר, או לטרוף אותו. אנחנו יכולים, הבינה, התבונה, אני חושבת כן, שזה, נכון. מותר האדם מהבהמה. ושזה, שמה שמבחין בינינו זה ה-awareness ו-consciousness. ואני אגיד רגע משהו, את יודעת, את יכולה לחשוב מה ההבדל בין awareness ו-consciousness, בערנות איך אומרים consciousness? זה תודעה. ערנות זה אינסטינקטיבי. נכון. ערנות זה משהו אינסטינקטיבי. בסדר? הכלב שלי פה, ומזהה שמישהו בא להיכנס הביתה, מתחילים אז כבר. הוא, לא משנה שהוא לא, איתנו. יקנו אותו עם איזה, כן, חתיכת פסטרמה, אבל זה לא משנה. אבל הראשוני שלו, זה לפעול. כן. וה-consciousness זה מתוך מודעות, מתוך בחירה, מתוך שיקול דעת. וזה לא אינסטינקט. נכון. והרבה פעמים זה עניין של אימון, כי אנחנו צריכים בעצם הרבה פעמים לאמן את עצמנו, רגע, לא לפעול. נכון. לבחור. וזה לא פשוט, זה לא. אמרת מילה מאוד חשובה, שרק על זה אפשר לעשות פודקאסט שלם, על המושג בחירה, ויקטור פרנקל דיבר בספר שלו, נכון? לכל אדם יש משמעות, אז איך אנחנו יכולים לבחור? אז זה מה שמבדיל בינינו, ואני תמיד מזמינה, תבחר. תמיד אני יכולה לבחור? כן. כן. תמיד יכולה לבחור. זה מאוד מעניין, עכשיו הנושא של הבחירה, אני חושבת שזה מאוד מעניין לשמוע עם חטופים, שורדי שבי שחזרו, כן. ומדברים על זה, שזה כאילו מצב שאחרי אין בחירה, אבל גם בזה היה להם בחירה, ואני חושבת שאלה שיכלו לראות את הבחירה, הם מספרים שהם אמרו שזה היה להם, זה מה שעזר להם לשרוד, יכולת הבחירה הזאת. נכון, לבחור מי כן. אני בתוך הסיטואציה, כי את זה אף אחד לא יכול לקחת, נכון מהם? עכשיו, אנחנו לא מדברים על בחירה של ילד בן 2, שזה לא אותו סיפור, אנחנו מדברים על אדם שכבר יש לו איזשהו, כבר יודע מי אבל הוא, אני חושבת יודע מה שגם היה. ילד בן 2, כשאתה אומר לו, איזה סוודר אתה רוצה, את זה או את זה, אין לו בחירה, אני רוצה שיהיה זה, אני רוצה שיהיה סוודר. כן. אני רוצה שיקח תרופה, אבל אתה רוצה לקחת את זה עם מצפתל, או לקחת את התרופה עם מעדן? כן. אני חושבת שהבחירה היא נותנת המון כוחות. נכון, זה בידיעה שנתנו לו לבחור פעם, אבל אנחנו יודעים הרבה פעמים שלא, נגיד אוכלוסיות או מגזרים מסוימים, לא נותנים בכלל את האפשרות לבחור, ואז זה יכול להיות יותר נכון, אני חושבת שעצם זה שיכולת בחירה, היא עושה המון. נכון. עושה המון. אנחנו ממש ככה לקראת הסוף, ואני רוצה לשאול אותך אם בא לך להזמין, את יודעת בווייטבל, אז אני תמיד מזמינה אנשים לשולחן הלבן, תמיד שואלים אותי מה זה ווייטבל, אז ווייטבל זה תמיד, זה הרעיון הזה להביא מבחינה פילוסופית אנשים לשולחן הלבן, לא כדי למחוק את האישיות שלהם ושכולנו נהיה שווים, אלא לאפשר לנו להיות מי שאנחנו. אז אם יש מישהו שאת אולי רוצה להזמין לשולחן הלבן שלנו, להגיד לו משהו נוסף או לה, זה יכול להיות מישהו שהוא נוכח בחייך, והוא יכול להיות מישהו שככה אולי כבר עבר לעולם אחר. ככה משהו שבא לך ככה לשתף ולומר להם. אז אני באמת ככה חשבתי, ואני חושבת שיש שני אנשים, אחת כבר לא בחיים, היא דוקטור אלי בריקנר, זיכרונה לברכה, שהיא באמת אישה אוהבת אדם, והייתה מנהלת שלי. והדרך שבה אני חושבת שלמדתי ממנה המון, להתנהל בקונפליקטים, ולהתנהל באופן כזה, שגם אם יש קונפליקטים וחוסר הסכמות, הם על השולחן, ולא, זאת אומרת, זה לא משהו רע, זה לא משהו שהוא אי אפשר לחיות איתו, זה בסדר. ובאופן שהיא ניהלה אנשים ועובדים ופרויקטים והתנהלה בארגון, שארגון זה, אני אומרת שארגון זה חממה לקונפליקטים.
כי איפה שיש אנשים ויש תפקידים ויש משימות, תמיד יהיו קונפליקטים, מהמם. אוקיי? והדרך שבה התנהלה, אני חושבת שזה באמת, זה פשוט מודלינג, לראות איך היא מנהלת ישיבות, איך היא מגיעה לכל מיני ככה מפגשים בארגון, שאנשים מתפקידים שונים, מדעות שונות, בסדר? מטרות שונות לגמרי, בסדר? יש ארגון וכל אחד יש לו את המטרה שלו בתוך הארגון, וכי ההתנהלות שלה, והרבה פעמים, כאילו, הן קוראות לזה, מקונפליקט היא עשתה לא קונפליקט. כלומר, באופן הזה שאנשים לא עכשיו, אלא באמת באופן הזה שהנכיחה כל אחד את העמדה שלו ואת האינטרס שלו ואת נקודת המוצא שלו והאני מאמין שלו, ונתנה לכולם מקום שזה זה ממש מופת. מה היית רוצה להגיד לה? תודה, Mm. תודה, תודה, ושאני כמובן מתגעגעת אליה, אבל למדתי ממנה, וואו, Mm. אני חושבת שממש, תודה. אני הייתי מאחלת לכל אחד וואו. מנהל כזה, כי זה מורה לחיים. זאת אומרת, זה באמת, זה לקחת, וזה באמת איך להתנהל, לא סתם פתחתי ואמרתי, אוהבת אדם, כי זה איך להתנהל. יש מושג שאני לא מצליחה להגיד אותו בעברית, אבל כי לא נראה לי שזה, אחת מהלקוחות שלי אמרה לי, kindness. נגיד, זאת מילה שאני כל כך אוהבת אותה, נכון? וזה כאילו אדיבות, אבל מישהי אמרה לי השבוע, זה טוב לב. זה לא אדיבות רק, יש שם איזה שילוביות של, ואני עוד אני לא, חושבת בעברית אני עוד לא, שהכוונה, נכון? בעברית עוד לא נראה. אני חושבת שאולי אפשר לתרגם את זה, הכוונה היא לעשות טוב, להיטיב. כן, כן, להטיב, הרצון להיטיב, הייתי כן, מתרגמת את זה ככה. כן, מקסים, אתה בא בעיניים טובות, כן. ברצון, וזה, אני חושבת Mm. שזה, אם היה אפשר לצייד כל אחד מהמם. שבא לקונפליקט בדבר הזה, אז זה היה עושה הבדל מאוד מאוד גדול. תודה שהזמנת אותה זהו, לשולחן ויש שלנו. עוד אדם נוסף שאני בטח. רוצה להזמין, כן. שייבדל לחיים ארוכים, זה אח שלי חיים, Mm. שהוא בעצם ליווה אותי בקונפליקט אישי מאוד מאוד גדול, שהתנהלתי בתוכו, ו... ואני חושבת שהוא הוא עזר לי המון, הוא היה הקול המשלים שלי, דברים שאני, ככה היה לי יותר קשה להביא בחלק של הקונפליקטים, הוא הביא. Mm. אה, הרבה פעמים הוא לא עשה לי חיים קלים, זאת אומרת, הוא סתם לי ככה, איך אומרים, את האמת בפרצוף, אה, על איזה דברים אני צריכה לוותר, כי אף אחד לא קל לו לוותר, נכון? אנחנו Mhm. חושבים שהחלק שלנו זה החלק הכי טוב, Mhm. ושם לי בפרצוף מצד אחד, ומצד שני, היה דברים שאני לא האמנתי בהם, או לא חשבתי, ושם אותם. אז חיים, אני מאוד מקווה שתקשיב, וזה המקום להודות לך ולהגיד לך שאני מאוד מאוד אוהבת אותך, וברמה האישית, יש בינינו אפרופו קונפליקט, לא קונפליקט, אבל אנחנו באמת אנשים מאוד מאוד שונים, אבל אני מעריכה ומוקירה ורואה את הדרך שלו, אוי, זה אז מקסים, זהו, מקסים, אז זה ככה, תודה. איזה זה כיף, הזדמנות. ממש. והיא כן, מתועדת ומוקלטת, אז חיים, אתה תצטרך כן, להקשיב כן. לפודקאסט כדי לשמוע את אז דפנה. נתתי לך עבודה בזמן היקר שאין לך, כן. אבל אולי. כן. תודה שהזמנתם לשולחן שלנו. יש משהו שתרצי, לפני שאנחנו מסיימות, להגיד, אולי להקריא משהו שבא לך לשתף את המאזינות שלנו אוי, אז רגע, אני והמאזינים? בטעות אני אגיד, אני פשוט, יש לי ספר שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, זה ספר שאולי הוא אמור להיות בכלל לילדים, אני מראה אותו, פשוט רואים את זה הפוך, אז אני אנסה לא, תשימי, לא בטוח לעזור. שיראו את זה, תשימי רגע, לא בטוח שיראו את זה הפוך, כי רגע, אצלי, אני אעשה שנייה background, שנייה, הנה ה-video setting, ואני אעשה את זה עכשיו, הנה, הוא עושה לי פשוט מירו, ואולי עכשיו אני אעשה ויראו את זה יותר טוב. הנה זה. מעולה, רואים את זה נהדר. אז זה נקרא גדר, כבשה ואיש עם בעיה של יעל בירן, מהמם. וזה ספר מקסים, כביכול הוא ספר שהוא לא מוצהר שמדבר על קונפליקטים, אבל בעצם הספר הזה כאילו מדבר על איש אחד קטן שהייתה לו בעיה גדולה. בסדר? אני ממש ככה, כן, תקריא.
טל, היה לך לא מזמן יום הולדת, זו הזדמנות, אני יודעת כבר, אני הולכת לקבל את הספר הזה מתנה, אני מתה על הספר הזה, איזה כיף. אני מתה על הספר הזה. אז כאילו, הוא אמר, כאילו, עברו הרבה ימים, והוא חשב עליה בלילות, והוא חשב איך לפתור, וזה בעצם היה איך לעבור גדר. בסדר, זה ככה מספר. ואז יש כבשים, כן, אנחנו סופרים כבשים, הוא היה קשה לו להירדם מהבעיה. זה כל, איך אפשר לעבור בעצם את הגדר, אם לעבור מעל, אם לעבור מתחת, אם לעבור מעל. וזה, אני חושבת שזה הספר הזה עולם ומלואו, כי זה קודם כל מראה לנו שאין דרך אחת, יש המון המון דרכים, גם אם אנחנו לא חושבים. וזה מראה לנו גם, אותי זה לוקח למקום שלא כל האצבעות שוות, כל אחד מאיתנו אחר, ומה שטוב לי זה לא בהכרח טוב לך, ומה ש... צריך לזכור את זה בעולם, שהרבה פעמים אנחנו פועלים מנקודת מבט שלנו, אבל מה שטוב לי זה, כן, זה חושבת שכל הורה רואה את זה בהורות שלו, שמה שעובד לו עם ילד אחד לא עובד עם ילד אחר, והוא רוצה נורא טוב לעשות לילד שלו, אבל זה מתאים לו ולא לילד, אז כאילו, חושבת שאפשר ללמוד מהספר הזה המון, אז זה ככה, חושבת שזה מזקק את כל מה שאנחנו מדברים על קונפליקטים, איך וזה, ורוצה על זה בדרך אלייך. תודה, איזה כיף, תודה שלימדת אותי, אני לא מכירה את הספר הזה, ממש אז אני, תודה. כן, ברגע שאמרת שאת לא מכירה, אז הנה, זה כבר ככה, תודה. אז זהו. עוד משהו לסיום? ככה שבא לך... אני רוצה להודות לך, אני רוצה להודות לך על ההיכרות איתך בכלל, לא רק על בכלל, אני חושבת שזה היכרות שהצמיחה אותי, שגידלה אותי, שנותנת לי המון. אז תודה שאת בחיים שלי ועל ההזדמנות שאת נותנת לי כל הזמן לתרגל את השריר הזה של הניהול קונפליקטים, ולדבר את הקונפליקט ולחדד, וזה מרגש אותי בטירוף. הזדמנות אני פשוט צריכה להחזיק את עצמי. תודה רבה לך, דפנה, על שיחה מרתקת. תודה על כל מה שאת בחיי. אהבה גדולה. באמת, אוהבת אותך, ואין ככה בכל נים בגוף שלי. תודה לכם, המאזינים והמאזינות, שאתם כאן איתנו, ואפשרתם לפרום קונפליקטים מהלב. כולי תקווה שלקחתם משהו מעצמי. ויאללה, תבואו, תפתמו, תעשו, תנהלו קונפליקטים, תצמחו מתוך קונפליקטים. ממש, צמיחה, זה נכון. מקווה שלקחתם משהו מקוות שלקחתם משהו חומר למחשבה, מוזמנים לשתף את הפרק עם אחרים, שירתמו. אשמח שתדרגו בספוטיפיי, באפל וביוטיוב. תודה רבה לך. ואנחנו פה, אני אומרת את זה בשם אורטל, כי אני כל כך יודעת שהיא בשביל. תודה, ממש תודה.